ויגש, וישק לו, וירח את ריח בגדיו, ויברכהו. לפני שיצחק אבינו בירך את יעקב, הוא הריח ריח בגדיו. מה זה קשור? מריח אותו כי הוא צדיק וקדום, הריח ריח בגדיו וישק. תשובה, לא מדובר בריח האף, אלא בריח הנשמה. כמו שכתוב על המשיח, וריחו ביראת השם. המשיח, מתוך ביראת השם, הוא חוש כזה, פנימי, רוחני, הוא מריח את המצבים, הוא יודע מה טוב, מה לא טוב, מה יש לעשות. וריחו ביראת השם. אומנם פה לא כתוב שהוא הריח בריח השם, ביראת השם. וגם לא כתוב שהוא הריח את יעקב, אלא הריח את בגדיו. רש"י: ולא אין ריח רע יותר משטף העיזים. כלומר, בגדים שעושים מעיזים, זה מסריח נורא. אז למה הוא הריח? ובכלל, אם יש ריח רע, אי אפשר לברך. אי אפשר לומר דברי תורה. אומר רש"י, אלא מלמד שנכנסה עמו ריח גן עדן. אז זה ריח פנימי. גם בספר ערפי לתואר, הרב קוק אומר, כשהיינו צעירים, היינו עוברים על יד כנסייה, ואף על פי שהכל היה שם נקי ומצוחצח, הרחתי סירחון נורא. זה מסריח, זה דת מסריחה. רעיונות מסריחים. גם בגמרא, גיטין, נ"ו בערך, אותו האיש, במה הוא נידון? בצועה רותחת. תוססת, זה צועה תוססת. אז הוא הריח ריח גן עדן. רש"י לא מביא את זה בתור דרש. רש"י תמיד פשט. כשהוא מביא דרש, זה נדיר, הוא אומר, רבותינו דרשו. אז הוא הריח ריח גן עדן. אם הוא גן עדן, אז ודאי, ברכה. ויגש וישק לו, וירח את ריח בגדיו, ויברכהו. ומה הוא בירך אותו? ויאמר, ראה, ריח בני, כריח שדה, אשר ברכו השם. ולכן, וייתן לך אלוהים, וכו' וכו'. ריח בני, כריח שדה, אשר ברכו השם. למה לא בקיצור? ריח בני, כריח, אשר ברכו השם. למה? שדה. כי זה ענייננו. קידוש השם בתחתיות הארץ.
זה ענייננו. שהקדוש ברוך הוא תהיה לו דירה בתחתונים. יסוד גדול במדרש שחב"ד מביאים הרבה. דירה בתחתונים. הנוצרים התייאשו מהעולם הזה. העולם הזה מלא רשע, שמנו לב. מלא סבל, שמנו לב. מה שרשע וכסל ותוהו, שמנו לב. אבל אפשר לתקן. הם התייאשו. אמרו, תנו לשמיים מה ששייך לשמיים, תנו לקיסר מה ששייך לקיסר. עולם הבא, אפשר לתקן. עולם הזה, אבוד. חיי הפרט, אפשר לתקן. חיי הכלל, אפשר לתקן. זה עולם רע, אבוד. מסריח. חיי הרוח, אפשר לתקן. חיי החומר, אפשר לתקן. זה ייאוש למחצה. ספר אורות הקודש חלק ב', עמוד רפ"ח בערך. ארבע נטיות ייאוש והצלה. עבודה זרה אומרת, אין בעיה. אוכלים את הכל. הטוב, הרע, הכל אוכלים. והבודהיזם אמר, הכל רע. והנצרות, ייאוש למחצה. הגוף רע, הנשמה טוב, השדה רע, השמיים טובים. עם ישראל, אמונה מוחלטת בכל. ריח בני, כריח שדה, אשר ברוך השם. לא רק קרח בית מדרש. קרח בית מדרש ידוע. והתחוטצו הבנים בקרבה. למה? אומר רש"י. והתחוטצו. על כוחך המקרא הזה אומר דרשני. שסתם מה היא רציצה זו? וכתב אם כן, למה זה אנוכי? ורבותינו דרשו לשון ריצה. כלומר, רש"י הוא מפרש פשט, אבל פה אין ברירה. הפסוק הזה, על כוחך אומר דרשינו. אונס אותך דרש. מה הדרש? כשהיית עוברת על פתחי תורה של שם ועבר יעקב רץ, הוא מפרנס לה. מפרקס לצאת, עוברת על פתחי עקום, עשיו מפרקס לצאת. דבר אחר, מתרוצצים זה עם זה, מריבים בנחלת שתי עולמות. למה מריבים עד שתי עולמות? למה לריב? הוא יקבל בית מדרש, הוא יקבל עבודה זרה. הוא יקבל עולם הזה, הוא יקבל עולם הבא. לא. כל אחד רוצה את שתי העולמות. יעקב אבינו רוצה את העולם הבא. ואת העולם הזה, לסדר את העולם הזה על פי עולם הבא. עשיו רוצה שתי עולמות, העולם הזה, ולסדר את העולם הבא על פי העולם הזה. אידיאולוגיה, פילוסופיה, דת, שנותנת לגיטימציה לכל השפלויות של העולם הזה. אז זה לא שעשיו רוצה שדה, ויעקב אבינו רוצה בית מדרש. יעקב אבינו רוצה גם בית מדרש, גם שדה. ולסדר את השדה, שדה הפעולה של האדם עלי אדמות, בקדושה. או, אומר יצחק, זה מה שחיפשתי. ריח בני כריח שדה אשר בירכו השם. זה כבר לא ריח בגדיו, זה ריח בני. כי שאלנו שאלה, למה ביח ריח בגדיו? ריח בני. מה התירוץ שתירצנו? עוד לא תירצנו, אחר כך. אבל לגבי הברכה, אין לנו קושייה, כי כתוב ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. רש"י, שנתן בו ריח טוב.
וזהו, שדה תפוחים. כן, דרשו חז"ל. ריח טוב, זה שדה תפוחים. הייתם כבר בשדה תפוחים? אין ריח. אמנם כתוב בשיר השירים, ריח תפוחים. אבל התפוחים שלנו אין ריח. יש ריח, חלוש, חלוש. של הנדריד חנקן, N-O. חד תחמוץ את החנקן. אבל זה לא ריח. יש אומרים לה, מה שכתוב תפוחים בתנ״ך, זה לא התפוח שלנו, זה תפוח אחר. שיהיה תפוח אחר. אבל מה זה תפוחים? כך זה חשוב חז"ל. התקינו צעודתה דימנותה דאי סודתה נחקל תפוחין קדישין וזהירנטין ודאית הקדישה חתיה נסעדה בהדה חקל תפוחין קדישין. מה זה חקל תפוחין קדישין? זה לא זהירנטין וזה לא עתיק הקדישה. עתיק הקדישה, גבוה, גם זעיר אנפין. זה חקל תפוחים קדישין. חקל תפוחים קדישין זה השכינה ששורה בעם ישראל. זה חקל תפוחים קדישין. בספר הזוהר. זה שיר, אריזל וכו'. תלמידי חכמים שמבינים סודות רזים של השראת השכינה בעולם נקראים מחצדי חקלא. הכוונה קוצרי השדה. אם כן, אנחנו מתקדמים. מתקדמים. הוא הריח, ריח גן עדן. או ריח, שדה תפוחים. אותו דבר. גן עדן פה. לא גן עדן אחרי שמתי. גם אחרי שמתים יש גן עדן, ודאי. אבל יש גן עדן פה. ואני חיו בגן עדן. לא עובדה ולשומרה. גן עדן. ספר הכוזרי, אומר המלך, הגויים יש להם הרבה סיפורים על גן עדן, לכם אין. הוא אומר לו שתי תשובות. א', יש לנו, הרבה יותר מהם. ב', אנחנו רוצים גן עדן פה. הם מדברים על גן עדן שם. ותראה האישה, כי טוב העץ, טוב העץ להשכיל, ונחמד, כי תאווה הוא לעיניים ונחמד העץ להשכיל. זאת אומרת, גם העץ הזה, הוא עץ רוחני כזה. בתרגום יונתן, הוא אומר שהריח שהוא הריח זה ריח הקטורת. טוב, קטורת, בית מקדש. בית מקדש זה באמת דירה לקדוש ברוך הוא, בתחתונים. זה בטוח.
אז קיבלנו שני פירושים ברש"י, ריח גן עדן, ריח שדה תפוחים, ותרגום יונתן, ריח הקטורת. אבל מה שרש"י אומר, כן. אותו דבר, קטורת זה בית המקדש, זה השכינה בתחתונים. גם. למה הוא הלך לסוח בשדה? כדי ש... להתפלל. המתנגדים, יש להם בדיחה על החסידים על זה. למה לרמה רבקה נפלה מהגמל? כי אברהם אבינו תיקן שחרית, ויצחק התפלל מנחה. והיא חשבה שהוא מקווה להתפלל שחרית. לכן היא נפלה מהגמל. יש רב גדול בירושלים, חסיד, שמתפלל שחרית במנחה, מנחה בערבית, ערבית ושחרית, ליל הסדר, למחרת בצהריים. אז המתנגדים כותבים, איך הוא עושה דבר כזה? אז החסידים עונים להם, שתוק אידיוט, מי אתה לעומתו. טוב. זה מפורסם, איך קוראים לאדמו"ר? מי? אמשינו. ודאי שהוא אדם קדוש. נחזור לענייננו. אותו דבר. קטורת וזה. אבל מה שרש"י מביא כאן, זה לא הוא המציא כמובן, זה מדרש רבה. ובמדרש רבה הוא עונה לשאלה, וירח את ריח בגדיו, אל תקרא בגדיו, אלא בוגדיו. מה הקשר בין בגדים ובוגדים? זה מובן. הבגד בוגד. אתה לבוש עם כיפה גדולה, ועם טלית קטן, אתה נראה צדיק, אבל יכול להיות שאתה נבילה. הבגד בוגד, או להפך, אתה לבוש, בגדים פשוטים וזה, אבל אתה צדיק גדול. הבגד מסתיר. בוגד. אחד אמר לי, אני תלמיד של הרב בן ציון אבא שאול ז"ל, שהולך בלי זקן. זקן קצר כזה, חצי סנטימטר, זה ספרדי. ובלי יש זקן ארוך. אמרתי לרב, אני תלמיד קטן, אני הולך עם זקן, ולרב אין זקן, אולי אני אוריד גם זקן. אמר לי הרב, תעשה מה שאתה רוצה. הורדתי. לפני כן פגשו אותי ברחוב, שלום הרב, שלום הרב, שאלות לרב, שאלות. מאז אין יותר שלום הרב, אין יותר שאלות, אין כלום. אנשים דנים על פי המראה החיצוני. אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. הרב ליכטנשטיין נסע במטוס, נתנו עוגות. אמרה לה הדיילת, אמרה לו הדיילת, אתה לא אוכל את העוגה? לא. למה? אני לא יודע מה מברכים. מאחוריו היה איזה בעל תשובה, לפני חצי שנה, עם מיל ארוך, זקן, כובע. הרב ליכטנשטיין לא היה לו זקן. היא אמרה לו הדיילת, תשאל אותו. אז אתה רואה
שהבגד בוגד. יש הבגד, הבגד הזה, ויש גם ההתנהגות של האדם. גם היא בוגדת. הוא נראה מתנהג יפה, הוא באמת, הוא לא שווה. נכון להיות. הצגות. היה רב אחד בתפילה, היה צועק, אדמור, היה צועק. תלמיד אחד זה מצא חן בעיניו, יא, צעק. ניגש אליו אדמור, באמצע התפילה, מישש את הבגד שלו, אמר, כמה זה עלה לך? 30 רובל. זה לא כל כך הרבה, מה אתה צועק? כלומר, אתה מוכן לא לחכות אותי. היה רב אחד בכותל, היה מתפלל בצעקות בבכי, הוא מת, תלמיד אחד שלו, התפלל בצעקות בבכי, אף אחד כבר לא מתפלל, להתפלל. הוא שעושה הצגות. כבר רב באמת. אז יש, הבגד בוגד, ולא רק הבגד בוגד, ההתנהגות החיצונית של האדם בוגדת, מסתירה. אנחנו יודעים את זה. השם יראה לעיניים. אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבד. כן. אותו דבר. הבגד אמור לבטא את האדם. אבל הוא לא מבטא נכון. אז הוא בוגד. הוא משקר, הוא בוגד. כמו מרגל. אתה מרגל מוסתערבים. אז אתה מרמה על ידי הבגד. אז כמובן, לא רק הבגד בוגד. יש אדם הוא בוגד. וירח ריח בגדיו, אל תקרא בגדיו, אלא בוגדיו. מה זה קשור? מי זה בוגדיו? בוגדיו. אומר המדרש. יקום איש צרורות ויוסף משיטה. יוסף משיטה, בשעה שביקשו שונים להיכנס להר הבית, אמרו ייכנס מהם ובהם תחילה, כדי לשבור אותנו שיהודי ייכנס ראשון. אמרו לו יוסף משיטה, אול, כנס, ומד, מה דעת מפיק? מה שאתה מוציא? דידך הוא, זה שלך. נכנס, הוציא מנורה של זהב. אמרו לי, לא, זה יותר מדי. אין דרכו של אידיוט להשתמש בו, אלא אול, זמן תניינות, תיכנס פעם שנייה, ומה דעת מפיק? דידך, מה שאתה מוציא הפעם, זה שלך. ולא קיבל עליו. נתנו לו מכס 3 שנים. אנחנו ניתן לך לגבות את המכס של המדינה 3 שנים ויהיה שלך. יהיה לך כל המיסים של המדינה 3 שנים. אמר, לא. די שהכעסתי לאלוהי פעם אחת. אכיסנו פעם שנייה, ומה עשו לו? נתנו בחמור של חרשים. זה קרש על קרש של נגרים. שמים קרשים, סוגרים עם ברגים ומנסרים. והיו מנסרים בו, ניסרו אותו, חי. והיה צובח, וי, שיחסתי לבורי. אוי, שיחסתי לבורי. זה יוסף משיטה, בוגד, אבל אחר כך לא. יקום איש צרורות, בן אחותו, של יוסי בן יועזר איש צרידה. דבר אחיו, אסוסיה בשבת. אזל קומי שריתה למצטלבה. הוא הלך לפני
קורה שתולים עליה מצטלב הזה לצלוב, לתלות את יוסי בן יועזר שדנו אותו למוות. אמר לו לרבי יוסי, חמי, תראה, סוסיה דארכבי מרי, הסוס שהרכיבו את כבודו על הקורה, ומתקשרו אותו על הקורה שיתלו אותו, וחמי, סוסי, סוסיה, תראה את הסוס, דארכב אחמרך, ש... לא, דארכב אמרי, שמרי, מלך יוון, נתן לי, סוס יפה, והסוס שאתה קיבלת מהמלך שלך, מריבונו שלם. הוא נתן לך סוס, קורה, ומלך יוון, מרי, נתן לי סוס. אמיתי. אמר לו, אם כן למחיסיו, קל וחומר עושה רצונו. אם אתה, שאתה מכעיס את ריבונו שלם, ורוכב בשבת, קיבלת סוס כל כך יפה, אז מי שעובד את השם, יקבל הרבה יותר. אמר לו, עשה אדם רצונו יותר ממך? מה אתה מספר סיפורים? אתה עשית רצון השם והולכים לתלות אותך. אמר לו, אם כן לא עושה רצונו, קל וחומר למחיסיו. אם אני שעושה רצון השם, זה מה שקורה לי. מי שמכעיס, אוי ובוי מה שיקרה לו. נכנס בו הדבר כארס של אחנה, כמו ארס של נחש. הדברים האלה שרפו אותו בפנים. הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין. סקילה, שריפה, הרג וחנק. מה עשה? הביא קורה. נעץ בארץ. קשר בנימין. וקיפה גדר. ועשה מדורה לפניה. ונעץ את החרב באמצע. ונתלה בקורה. נפסקה הנימה, החוט. נחנק. קדמתו חרב. נהפך עליו. גדר. ונשרף. כלומר, הוא סידר לעצמו ארבע מיטות בדין. נשרף, נפל על החרב, סקילה, כי מפילים אותו, וחנק מהחוט. נתנמנם יוסי בן יועזר, כלומר, תוך הייסורים שתלו אותו, הוא כזה היה מידים דומים, וראו מיטתו של יקום ישרורות, פורחת באוויר, אמר, אוי, לשעה קלה שקדמני זה בגן עדן. הגיע לפניי בגן עדן. אם כן, ריח שדה. כריח שדה אשר ברכו השם, ריח בגדיו, זה ריח בוגדיו. כי גם הבוגד הזה, יקום משטרות, יגיע לגן עדן. אפילו לפני יוסי בן יועזר. וגם יוסף משיטה, יגיע לגן עדן. יוסף משיטה זה יותר מאוחר, זה רומא, נכון? מלך רומי. יוסי בן יועזר, מלך יוון. אבל חז"ל מספרים את זה קודם, זה אחר. וכן, גם הבוגדים, יש להם גן עדן. הריח יצרק עדן. למה יש להם גן עדן? כי הם עושים תשובה. נכון. מי שעושה תשובה, יש לו גן עדן. אבל לא כתוב פה ריח בוגדיו שיעשו תשובה. ריח בגדיו. תשובה לשאלה. הרי, כמובן, עוד שאלה. מה, רק אלה שניים עשו תשובה? לא, הרבה עשו תשובה. אבל אלה שניים.
כל כך עמוק, עמוק, עמוק בחטא, ובכל זאת עשו תשובה. עשה תשובה, השם מקבל. נו, מה החידוש? נו, ודאי. אז הוא לא בוגד. הוא היה בוגד. עכשיו הוא כבר לא בוגד. הרמב"ם אומר, יש לך תשובה, אל תגיד, מי שעשה תשובה הוא שווה פחות. לא, הוא שווה יותר. מקום שבא לי תשובה עומדים, צדיקים גמורים. אז מה זה בוגדיו? אסור. אומר הרמב"ם, מביא דברי חז"ל. במציאות נ"ח. אסור להזכיר לבעל תשובה מעשיו הראשונים. הוא כבר לא בוגד, הוא בעל תשובה. אז מה זאת אומרת ריח בוגדיו? הוא היה בוגד, הוא כבר לא בוגד. תשובה. איך הוא עשה תשובה? איך ייתכן שמי שהוא שקוע בעומק הטומאה יצליח בכל זאת לעשות תשובה? שמונה קבצים ג' שין למד בית. האמונה האלוקית הגדולה, אשר בלב ישראל, אין לה ערך, ולא דוגמה, ולא משל. אסל הגויים. אפילו האפיקורסות הישראלית, היא מלאה אמונה וקדושה, הרבה יותר מכל האמונות של כל הגויים כולם. ואף על פי, שהיא מתבטאת בדברים של קלות ראש ושל כפירה. בתוכיות הנשמה יש אור אלוקים של דביקות ושל צמאון לאלוקים חיים, אל אלוקי ישראל, עד לכדי מסירות נפש. הגויים מדברים אמונה, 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 נוצרים וזה וזה. זה כלום. אצלנו יש כופרים. אפיקורסים, אומרים שטויות, בפנים בפנים, זה מלא אמונה. זה גנוז, זה מכוסה, לא רואים. בוגדים. ההתנהגות בחוץ, כפירה, קלות ראש. היא בוגדת בתכונה הפנימית. ולכן, וירח את ריח בגדיו. אל תקרא בגדיו, אלא בוגדיו. כגון יקום איש צרורות ויוסי משיטה, שיראו את הצפון בלבבם במסירות נפש נפלאה. מה שהם עשו תשובה, זה גילוי של הקדושה הפנימית שיש בפנים. זה סימן. ויצחק אבינו ראה את הקדושה הפנימית. גם הקדושה הפנימית של מי שלא עשה תשובה, קל וחומר של מי שעשה תשובה. כי התשובה היא הוכחה של הקדושה הפנימית. ומה היה ומה שנהיה בסוף, היה גם בתחילה. בסוף עשה תשובה, אבל זה כבר היה בהתחלה. אלא שכיסה אותו הזוהמה החיצונה, בוגד, לכלוך חיצוני. שבאה מהשפעת המסועבה של הגויים אשר לא ידעו את השם, ובשמו לא קראו, אשר אכל את יעקב ואת נווהו ישמו, לא כאלה חלק יעקב, יוצר הכל הוא, וישראל שבט נחלתו השם שבועות שבוע. הבנו. יצחק אבינו ראה. עיזים, שטף עיזים, סירחון נורא, אבל בפנים יש ריח גנוז. וירח את ריח בגדיו. ריח בניק, ריח שנא שברוך השם. ריח תפוחים. השכינה שורה. גם אם אתה לא רואה. שכמובן, הדברים האלה הם שייכים מאוד לדורות האחרונים. גם יקרא
מספר מציאות קטן של הרב קוק. יצא לפני שנה, שנתיים, יש אמרו, אסור להוציא, כן להוציא, כן, לא יודע, מחלוקת. מציאות קטן, עמוד תקסח. במה שדרשו חז"ל, וירח את רע בגדיו, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו, ויקים איש צרורות ורבי אלעזר בן דורדיה. זה אחר שעשה תשוב. ובאמת, שם היו אורות גדי איזים, וחז"ל העידו, אין דבר שריחו מגונה משטף של איזין, אלא ריח גן עדן נכנס עמו. ומה היה צריך לזה? כי ריח רע וריח טוב קרובים לרוחניות. אמרנו, נשמה. כמו שידעו חז"ל, בריח שהנשמה נהנית ממנו, בן הגוף נהנה ממנו. ומגיד משרים, רב יוסף קרו, רמז לו עניין ריח טוב וריח רע. טיפה סרוחה, אני מדלג, מכוך לריח רע. בעל תשובה, מתקשר בתומה, אבל פנימיות נפשו, בעלי תשובה. זדונות מתהפכות לזכויות, ברכות ארציות, כילוסו של הקדוש ברוך הוא עולה מהם, וזהו חלבנה שמעורב עם הקטורת. 11 סממנים, יש חלבנה שמסריחה לבד, וכשהיא בקטורת, מוסיפה ריח טוב. הוא מורה, וזה חובת סיפור, צירוף פושעי ישראל. כל תענית שאין בא מפושעי ישראל לא מתקבלת. צריך להוסיף. שסופן ודאי לחזור בתשובה שלמה. אם יד, או לזמן יבוא לכל הפחות. יגרות הרב קוק לרב מילשטיין, לקרב את בניו, שסרו מן הדרך, יחזרו בתשובה. ואם לא עכשיו, לפני מותם. ואם לא לפני מותם, זרע שלהם. הבנו. אמר רבינו הרב ציודה. שיחות הרב ציודה. תולדות. בראשית. 220. בעל לב העברי. הרב עקיבא יוסף שלזינגר. היה רב חרדי. קיצוני, קיצוני. דברים מאוד קשים. אבל הוא היה, לא יודע, אי אפשר לומר ציוני, אבל בעד יישוב הארץ. חקלאות, שמירה, שיהודים ישמרו, לא ערבים, ויעסקו בחקלאות. חרדי צבאי חקלאי. חרדי קיצוני, חקלאי וזה. בלב העברי אמר שבקעת יצחק אף שייכת, שייכת אף למצבים של תחיית היישוב. יצחק אבינו דיבר על תחיית היישוב היום. על הפסוק וירח את ריח בגדיו ויברכהו, דרשו חז"ל. אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. פירש בעל לב העברי, שעליו שהריח יצחק אבינו, בגודל קודשו, שבגידה תהא כאן לעתיד לבוא. שיהיו בעובדי אדמת הקודש, כאלו שאינם מדקדקים במצוות, וכל זאת ויברכהו. ברוכים יהיו בברכת הארץ. ותשועה גדולה עתידה לצאת מכאן. תחיית האומה. הרבה בוגדים. לא מדקדקים במצוות. לשון עדינה. אבל בפנים, בגניזת הלב, זה ריח גן עדן.
זה ריח תפוחים. זה ריח כתובת. לא להתבלבל. העם היושב בציון, היום. יקום איש צרורות וזה, זה יוונים, זה רומאים. אמר בלב העברי, עברי עקיבא, זה עברי עם יוד אחרי העין. עברי עקיבא, יוסף, בן רבי יוד, שכחתי מזה. וגם היום, איגרת תקנה, בשם תיקוני זוהר, רע מבחוץ, טוב מבפנים. ביש מלבר, תו מלגב. רע מבחוץ, טוב מבפנים. הבחוץ בוגד בבפנים. ראיתי בזה ספר, שכחתי את זה. במחנה השמדה. יהודי מתבולל 10 דורות. אמר לנאצים, אני איתכם. אני יהודי, אני לא יהודי. הם לא מעניין שום קשר איתם. אמרו לנאצים, אם אין לך קשר איתם, לקחו ספר תורה, זרקו על הרצפה, תדרוך עליו. אמר, אני לא יכול. אבל קודם אמרת שלא אכפת לך מהם. קודם אמרתי, עכשיו אני אומר כך. והרגו אותו בייסורי. גם הוא סוג של יקום איש צרורות. יוסף משיטה. זה מתגלה. אומר הרב קוק בשמונה קבצים ג' ש' לבית בית במסירות הנפש. וגם עכשיו. מסירות הנפש. כל עם היושב בציון חלק מהם רעים מבחוץ. טובים מבפנים. איך אתה רואה? מסירות הנפש. עלייה, התיישבות, צבא, יושר, מידות טובות, ידוע. המצאתי חידוש. זה נדיר, אבל זה קורה לי. במלחמת לבנון הראשונה, אחד שמע שהיחידה שלו נכנסת לבנון, לא קראו לו, עלה לחדר גג שלו, מצא מדים עם אבק, כובע פלדה, תיק, ובא אל היחידה. אמרו לו, יחידה, מאיפה אתה צץ? מה זה היחידה שלי? סבא, ממתי זה יחידה שלך? 20 שנה, הייתי מפקד היחידה. סבא, חזור הביתה. אני לא חוזר הביתה, זה יחידה שלי. תגיד, אתה מטומטם לגמרי? מה נעשה איתך? אני נשאר פה, אבל אתה לא יכול. אין לנו ביטוח, אין לנו כלום. אני נשאר פה, נודניק. עלוקה, אי אפשר להיפטר ממנו. אמרו לו, מה תעשה? מה שתגידו לי, אני אעזור למפקד. עזר למפקד, המפקד נפצע, יצא מכלל תפקוד, והוא הביל את היחידה. והבן אדם הזה, שגר בתל אביב, מה המקצוע שלו? הוא מוכר משקעות בבר. אמרתי, ביש מלבר ותו מלגב. זה החידוש שלי. זה נדיר שאני אומר חידוש, אבל קורה. כל השאר זה לא החידושים. זה כתוב בספרים. אני לא אומר תמיד איפה זה כתוב, כי אני לא זוכר. זה מקצוע בר, מוכר משקעות בבר, אבל אתם רואים, בפנים הוא אדם טוב. פעם הוא סיפר הרב, שכחתי שם. תלמיד חכם שענוות גדול בצהל. איך קוראים לו? מה? איך? בן ארצי. הרב? הרב זוכי בן ארצי. מה? צדוק. צדוק, רב צדוק בן ארצי. הוא אומר, קראו לי לבור של הרמטכ"ל. טוב, נסעתי באוטובוס. לפניי יושב באוטובוס אחד, ביטניק.
עם בגדים מוזרים, עם שיער ארוך, חשבתי, איפה הוא, איפה אני? אני בצה"ל, משרת, והוא, זה, טוב, נו. נכנס לבור, גם הוא נכנס. נעל הקיר. אלוף משנה בכיר. גיבור צה"ל. אמר, גמרנו. אני כבר לא אומר שום דבר על אף אחד. לא חושב שום דבר על אף אחד. בוגדיו. הבגדים שלו בוגדים. אבל הוא גיבור גדול בצה"ל. שכחתי את השם שלו. תשאלו את הרב דוקי בן ארצי. איך קוראים לה? לגיבור הזה. זה חידוש גדול. כי פעם, מי שהיה רע מבחוץ, היה רע מבפנים. הוא רע מבחוץ, עובד עבודה זרה, רע מבפנים, יתום, אלמנה, מציק. בדורות האחרונים, אדם הוא רע מבחוץ וטוב מבפנים. זה מבלבל. לכן קמו שלושה גדולים כדי להסביר את זה. השפת אמת, שהיה חסיד, רבי צדוק הכהן מלובלין, שגם היה חסיד, אבל היה מתנגד בהתחלה, אחר כך נעשה חסיד. הרי הוא כותב בסגנון, מתנגד קצת חסידי. והשלישי זה הרב קוק, שהוא לא חסיד ולא מתנגד, על מה הוא? הוא קוקניק, הוא קוק. קטגוריה לא קוק. ושלושת הענקים האלה הסבירו את הנושא הזה של סגולת ישראל. הם לא המציאו את זה. עיין ספר של הרב ציודה, שיחות הרב ציודה, סגולת ישראל. הספר הזה שונה מכל הספרים. כל הספרים זה לקטים. הספר הזה לא לקט. זה סדרת שיעורים. לפי הסדר. הוא קרא לזה קורס מקוצר לסגולת ישראל. זאת אומרת, הספר הזה זה קורס מקוצר. אז רואים שיש עוד הרבה גדולים. אבל אלה שלושה ענקים שבדור הקודם ראו צורך הרבה הרבה להסביר את הדבר הזה. ריח גן עדן. כמובן, זה לא אומר שמסכימים. הוא מביא באיגרת אחת. בבית דין של מעלה ובבית דין של מטה אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. להתפלל עם העבריינים, אבל לא להתחשב בדעותיהם העברייניות. זה לא קשור. אגב, הרב של תל אביב, הרב אביגדור עמיאל, גם כתב הרבה חקירות על הגמרא, שיטת רב שמעון שקופ. אמר, אתה יודע מי זה העבריינים האלה? העבריינים האלה זה יהודים, במסעי הצלב, עינו אותם, עינויים נוראים, הרגו לו את אבא שלו, הרגו לו את אשתו, הרגו לו את הילדים, הוא נשבר, הוא התנצר. אחר כך, המלך רודולף אמר, מי שהתנצר תחת לחץ יכול לחזור ליהדות, חזרו ליהדות. באו לבית הכנסת, אמרו, היהודים, אתה לא נכנס. זה לא הולך ככה. אני, עינו אותי, הרגו אותי, וזה. ואתה מתנצר וחוזר, אתה לא נכנס. אמר רש"י, הוא נכנס. רש"י אמר, נכנס. זה עבריינים. אמר הרב אביגדור עמיאל, אתה יודע מה שהם עברו? אתה עברת עשירית מזה? אתה לארג'. אני מתיר להתפלל עם העבריינים. שתוק, חצוף אחד. אתה לא יודע על מי אתה מדבר. טוב, זה בסידור.
אז נאמר מה שכתוב בסידור. אבל כך אמר חכם אביגדור עמיאל. על כל פנים, להתפלל עם העבריינים, לאהוב את העבריינים, זה לא אומר להתחשב בדעותיהם העברייניות. יצחק אבינו ראה. הוא ראה את הקדושה הפנימית של יעקב אבינו. ריח גן עדן, ריח בסמים, ריח תפוחים, ריח הקטורת, קטורת מורבבת. והוא ראה את זה גם בבוגדים. בבוגדים של היוונים, בבוגדים של הרומאים, וגם בבוגדים של הדור הזה. המראה החיצוני בוגד. בפנים הוא לא בוגד. בפנים הוא צדיק. יום אחד שמעתי שלכחו על איזה אלוף. שקרים וזה. לא מכיר. חילוני. חיפשתי מספר, טלפנתי לאשתו. היא אמרה, מה אתה רוצה? כלום. רק לומר לכם. חזק ואמץ. היא אומרת, אתה לא יודע על מה אתה מדבר. הוא בקושי בא הביתה. כמה פעמים כמעט נהרג. הוא מוסר את הנפש. וזה מה שהוא מקבל תמורת זה. אבל אנחנו לא נשברים. אנחנו נמשיך. הבנתם? זה הבוגדים. מבחוץ הוא בוגד. בפנים הוא לא בוגד. טוב, עד כאן היום.